המצעד הירושלמי הוא חשוב מאוד בעיניי, משום שירושלים היא בירת ישראל, מקום מושבם של מוסדות השלטון והמשפט. כליברל שמאמין בכל ליבו בחופש הביטוי, אמרתי לאותה קבוצת מוחים שמחתה נגדי, לא חרדים ולא דתיים, שחשוב שהם הגיעו לשם. אני רק מקווה שזה לא העיב על המסר העיקרי שאמור לצאת מהאירוע הזה, שזה לא משנה אם אתה דתי, חילוני, ימני, שמאלני, להט"ב או לא. המסר הוא מסר של סובלנות.